שלום, אני מלודי, ואני אחת היזמיות והמארגנות של TEDx Jaffa Women 2025 בסימן ווינרג'י. ואני ממש מתרגשת להיות כאן ולשתף קמצוץ קטן מהסיפור, ואיך אני בעצם הגעתי להיות חלק מהצוות המנצח, המשפחת TEDx Jaffa Women, שהוא באמת בגדר חלום. אז הסיפור שלי מתחיל לפני 3 שנים, שאני מוצאת עצמי בקוסטה ריקה, ואני קוראת לו מסע טרנספורמציה משבר למהות, כי ברגע אחד כל החיים שלי ככה נשמטו מתחת לרגליי, לפחות החיים הקודמים שלי שהיו לי, ומצאתי את עצמי ברגע שאני פשוט מאבדת הכל, ומקבלת חזיון, תמונה, גלימפס קטן אל תוך העתיד שלי, ואני רואה במה גדולה, ואורות, ושטיח אדום. וזה סיפור של From me to we, בגלל שזה הצית בי חלום ישן. אני באה מעולם האקדמיה, אני באה מעולם ה-knowledge, רעיונות, ידע שמשנה את העולם, ולי תמיד היה חלום, ככה קטן, גדול, להיות על במת TED ולתת TED Talk, אני לתת הרצאה קטנה שלי. ומתוך החלום הקטן הזה, מתוך החזיון שראיתי שם בקוסטה ריקה, חזרתי חזרה לישראל והעזתי בפעם הראשונה בגיל 40 לדבר במיקרופון, בפודקאסט. קראו לו חשיבה של אישה עשירה. ממש לא הייתי עשירה, הייתי רחוק מזה. והעזתי להגיד בקול רם לתוך המיקרופון, יש לי חלום, וזה לארגן אירוע TEDx Woman, TED Woman, בסימן נשי, נקבי. ממש לא ידעתי, לא הכרתי את ליבי או את גליה, ולא ידעתי שום דבר על איך זה יכול בכלל להתקיים ביקום המאוד מאוד קטן שלי אז. אבל העזתי להגיד את החלום בקול רם. וכמו שאני מלמדת, ממחשבה למילה למציאות. החלום הזה התגשם. אני אשכרה ישבתי באולפן פודקאסט שלי, וראיינתי את רונן גפני. וכשעשיתי את המחקר שלי עליו, אז ראיתי שהוא עמד על במת TED, אמרתי, וואו, הנה החיבור. כי כשחיפשתי באינטרנט, חיפשתי אירוע, להגיש מועמדות כדוברת, לא מצאתי אירוע, 5 שנים לא היו אירוע. ושאלתי את רונן, תגיד, אחרי שסיימתי לראיין אותו, תוכל לחבר אותי עם המארגנות של אירוע TED, אלו שארגנו את האירוע שאתה דיברת בו? והוא אמר, בטח, אני שולח לך את הטלפון של ליבי. אני מיד לא חיכיתי לרגע, I acted upon it, והעזתי לשלוח לה הודעה קולית, באורך של פודקאסט, מיני פודקאסט, ואמרתי לה, ליבי, אני יודעת שאת בטח לא יודעת מי אני ומה אני רוצה ממך, אבל יש לי חלום, יש לי אש שבוערת בתוכי, ואני לא יודעת מה ואיך, אבל נשים, כוח נשי, אנרגיה נשית, לא יודעת איך, לא יודעת מתי, לא יודעת כלום, אבל יש לי חלום. ומאותו רגע קיבלתי הודעה בחזרה, מחבקת, אוהבת קודם כל, שכל כך מילא אותי באהבה כזאת ענקית, ואמרתי וואו, וואו, אנחנו חייבות לראות מה עוד אפשרי. ואז מהר מאוד היא אמרה בואי תדברי גם עם גליה. וככה, לפני שנה ומשהו, נולד חלום קטן. ולימים הוא הפך להיות ווינרג'י. ולימים זה הפך להיות מובמנט, תנועה של שלושה נשים יזמיות, woman entrepreneurship, woman energy, שאנחנו בוראות מתוך חלום, מתוך הרחם שלנו רעיון, והדבר הזה שבקרוב אתם תוכלו להיות חלק ממנו, מבקש לשנות את פני החברה, את פני העולם, ולאפשר במה לרעיונות מעוררי השראה של נשים וגם גברים מדהימים, שגם הם היה להם רעיון, והם באו ועשו פיץ' ובחרנו בהם, והם יעמדו על הבמה. ממש בקרוב, ב-19 לאוקטובר, באנגר 11, וגם אתם תוכלו להיות חלק מהמהפכה הזאת שאנחנו מבקשות להוביל. ואני חושבת, וקראתי גם לסיפור שלי, מסע טרנספורמציה משבר למהות, כי באותו רגע שאני איבדתי הכל, איבדתי את החיים, את הפרנסה, את מי שאני הייתי, אני בעצם גיליתי את המהות שלי. וזה שלא אני צריכה לעמוד על הבמה, אלא אני רוצה ליצור את הבמה הזאת, כי יש בי את הכוח המניע, וזה הלמה שלי בעולם הזה. ואני מזמינה אתכם גם כן להיות חלק מהלמה הגדול הזה,
כי כולנו ביחד, ווינרג'י זה בעצם האנרגיה של כולנו, האזור גאונות של כולנו, שאנחנו שוזרים אותו יחדיו. אז אני אומנם חלק, אני חרוז אחד מחלק השרשרת הזאת שבקרוב תכירו כל אחת ואחד מאיתנו, כי אנחנו כולנו חלק מהסיפור. כולנו מחזיקים חתיכה קטנה של פאזל שמרכיב תמונה ענקית של עולם חדש, עולם מעורר השראה, עולם מלא ביופי ואור ושפע אינסופי, ויש לנו הזדמנות לשנות. הסיפור עוד לא נגמר, אנחנו רק התחלנו לכתוב אותו. נתראה ב-19 לעשירי, באנגר 11, אנחנו כולנו נהיה שם, ספרו לכולם, עידן חדש התחיל.